בוקר טוב. בוקר טוב. נעים מאוד מוטי, מה שלומך? מה שלומך? מצוין, תודה. איך קוראים לך? רונית. רונית. יפה. רונית, איזה טסט אנחנו עושים היום? שלישי. שלישי, יפה. נשואה? זה רלוונטי? כן. יפה. ילדים? ילד. בן כמה? 4.5. 4.5. יפה. בואי נתחיל. אוקיי. רונית! מה? ככה את משאירה ילד מאחורה? מה? יושב לך פה מאחורה ילד בן 4.5 שלא חגור? מה, כאילו לחגור לך? לא, אני ילד בן 4.5, אני יכול להסתדר לבד. אני עוד רגע הולך לאוניברסיטה, נרשם, עושה תואר שני, מתחתן, מביא ילדים, מגיע בפסח, מה נשמע? אחר כך את מגיעה לפה? לא, אני לא צריך, תרגרי לי. תודה באמת. נמשיך. מים. מה? מים. הטמפרטורה נראית לי בסדר. מהטסט? מה? בסדר, שנייה, רגע, יש לי פה בקבוק. רונית, מה? זה הכביש של אבא שלך? מה? יש סיבה שאת ככה עוצרת באמצע הנתיב? אבל רצית מים. אז כל פעם שילד ירצה אצלך באוטו מים, עם ישראל יעמוד מאחורי רונית בנתיב ויחכה שרונית תסיים לתת מים לילד שלה. אוקיי, אתה צודק. אוקיי? נמשיך. אמא, מה חמודי? אני לא מרגיש טוב. אנחנו תכף מגיעים. אני חושב שאני עומד להקיא. חמודי, תתאפק, אנחנו תכף מגיעים הביתה. אמא, תעצרי! אמא! לא חמוד, אני לא יכולה לעצור. מה אתה עושה? מה קורה? מה קרה? מה קרה? אתה בסדר? אני בסדר, את בסדר? אתה רגע הקטע לי באוטו. וזה נותן לאבא שלך שטר בעלות על הכביש? אבל אתה לא יכול פשוט... נמשיך. טוב רונית, אנחנו סיימנו כאן. את תקבלי תשובה תוך יומיים בדואר. תודה. יום טוב רונית. גם לך. בוקר טוב רונית, מצטער על העיכוב, אני יעקב. אנחנו בטסט שלישי היום, נכון?